לאחר מרדף ממושך ונחוש שנמשך שנה שלמה, כוחותינו חיסלו את יחיא סינואר, האחראי הראשי לטבח הנפשע של השבעה באוקטובר ולמותם וחטיפתם של ישראלים רבים. פגשתי עכשיו את הכוח שחיסל אותו אתמול בהיתקלות במרחב רפיח. הכוח פעל נכון, במקצועיות ובנחישות, לא כי ידע שסינואר נמצא שם, אלא כי לוחמינו פועלים במצוינות בכל מפגש עם מחבלים, בכל הגזרות. הפעולות של צה"ל, שב"כ, פיקוד הדרום, אגף המודיעין וחיל האוויר בשנה האחרונה הביאו את סינואר לנהוג כמבוקש נרדף, והוא שינה את מיקומו מספר פעמים. כל זה לא עזר לו. התעוזה, הנחישות והאומץ של כוחות צה"ל הפועלים בכל הזירות הביאו אותנו אליו, והביאו אותו אל סופו. אמרנו שנגיע אליו, ואכן הגענו אליו. העולם כעת טוב יותר בלעדיו. ישראל תמשיך לרדוף ולחסל את כל מי שמאיים על אזרחי מדינת ישראל. לא נעצור עד שנתפוס את כל המחבלים שהיו מעורבים בשבעה באוקטובר ונשיב את כל החטופים הביתה. בשנה האחרונה רבים שילמו מחיר כבד במרדף הזה. חלקם נפלו בקרב, אחרים נפצעו. חיסולו של סינואר הוא ניצחון גם בזכותם. אנחנו זוכרים את הנופלים ומחבקים את משפחותיהם, מאחלים החלמה מהירה לפצועים ומייחלים להשבת החטופים. הערכה רבה למפקדי צה"ל וחייליו בכל הגזרות שעושים גם בשעה זו באומץ להגן. אנחנו נמשיך להגן על מדינת ישראל בכל הכוח.